סוף פרשת מסעי, הפרשה האחרונה שהקדוש ברוך הוא אומר שלא מפי משה, דברים ישירים של הקדוש ברוך הוא, מסופר על כמעט הכניסה לארץ, בנות צלופחד, סוף פרשת מסעי, סיפרנו כבר את כל המסעות של עם ישראל במדבר. עם ישראל עומד להיכנס לארץ, ויש לנו סיפור מעניין שתחילתו בפרשת פנחס. פרשת פנחס מגיעות 5 בנות צלופחד למשה רבנו, אומרים לו, אבינו, צלופחד מת במדבר, אינו בן שירש אותו, אנחנו רוצים לירש אותו. ומשה על פי השם נותן להם את נחלתו ואת נחלת אחיו שמתו גם כן לבנות צלופחד. הפרשה הזאת, כשעם ישראל כמעט נכנס לארץ, יש לנו המשך של אותו סיפור. מגיעים שבט מנשה, השבט של צלופחד, ואומרים, עכשיו בנות צלופחד, אם הם התחתנו עם שבט אחר, הנחלה שלהם תיסוג, תלך לשבט אחר. רגע לפני שנכנסים לארץ, זה המשהו הכי חשוב כמעט אולי לתורה לספר לנו. מה כזה חשוב בזה, בסיפור הזה? ואכן, מגיע ציווי שבנות צלופחד צריכות להינשא, אם הן רוצות את הנחלה כמובן, צריכות להינשא למישהו משבט מנשה, וזה מה שהם אכן עשו. בנות צלופחד צדקניות נשאו את בני דודיהן. העניין של נחלה נתפסת בתורה לא רק כמשהו כלכלי, לא רק כמשהו של רכוש. זה שייכות לעם ישראל, שייכות לארץ ישראל, שייכות לשבט. לכל יהודי אומרים חז"ל, יש 400 בארץ ישראל. 400 האלה, זה לא איזה כלכלה של טוב, יש לי כסף, אני יכול לקנות דירה. ב400 האלה, אוהל קטן אולי. 400 האלה זה מראה על שייכות לעם ישראל. ארץ ישראל ועם ישראל הם הולכים ביחד. שייכות פיזית בארץ ישראל מראה על שייכות רוחנית לעם ישראל. ואותו דבר, שייכות בחלק של שבט מראה על המקום של השבט, על המידות של השבט, על המעלות של השבט. כשבנות צלופחד רוצות את הנחלה של אביהן, הן לא רק רוצות כסף, הן רוצות להקים לו שם. הן מבינות את הנקודה של הארץ, מבינות שארץ זה שם מאבא שלהם, זה חלק, להיות חלק מהעם, להיות חלק מהשבט, והן רוצות להיות חלק. כיורשות של אבא שלהן, הן רוצות שיהיה לו המשכיות, והמשכיות בפועל מתבטאת בין השאר בארץ. וזה בדיוק מה שמדאיג את בני מנשה. הם מבינים שהנחלה בארץ זה לא רק כסף, זה לא עניין של מי יגור כאן. זה עניין של מה יהיה האופי שלנו, של משהו שמחבר אותנו. כי כולנו עומדים על הארץ, וכולנו מתייחסים אליה. והם באים בדאגה צודקת למשה רבנו, ואומרים לו, מפריע לנו מאוד שהנחלה שלנו תיסוב למישהו אחר. הקרקע הזאת בכל מקרה לא תהיה שלהם, הרי היא שייכת לבנות צלופחד. זה שהם התחתנו עם מישהו אחר לא ייגע בהם כלכלית כהוא זה, אבל מדאיג אותם הצביון של השבט. מדאיג אותם איך יראה השבט בעוד 100 שנה. ובנות צלופחד הצדקניות מבינות את זה, מקבלות את זה, וגם רוצות בזה, כי הן יודעות את העניין הזה של נחלה. והעניין של נחלה מופיע גם היום, אקטואלי מאוד היום, כשמדברים על דיור, כשמדברים על ארץ ישראל. המסר הזה שבנות צלופחד מלמד אותנו, שקרקע זה לא עניין של דיור בר השגה. זה לא עניין של מי יזכה בקרקע, מי יקבל אותה, כמה כסף ירוויחו בדרך. זה עניין של שייכות צביונית, למי אני שייך. וכשבאים לדון היום על קרקעות, או באופן כללי על קרקעות, צריך לזכור את זה שארץ ישראל היא לא קרקע ככל הקרקעות. זה קרקע שהקדוש ברוך הוא נתן לנו אותה, ולכן מגיע הצביון שמתלווה לקרקע. זה קרקע שהעם התייחס אליו במשך אלפי שנות גלות, כקרקע שמחזירה אותו הביתה. ארץ ישראל, על פי המשפט המפורסם, לעם ישראל, על פי תורת ישראל. חיבור משולש, שכל אחד תורם לשני.